השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוקים, יהי אור, ויהי אור, וירא אלוקים את האור, כי טוב. יבדל אלוהים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך. קרא לילה ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. ויאמר אלוקים, יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים, ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע, ובין המים אשר מעל הרקיע. יפה מאוד, צרולי. ויהיכן, ויקרא אלוקים, אלוהים, אתה יכול כבר לקרוא בתורה, אתה יודע. השמיים, ויהי ערב, ויהי בוקר. יום שני. כל הכבוד, אסרו לי.